האתגר שלנו היום זה לנצח עם הכתר, לעלות את זה לשתיים. צריך לנצח עוד פעם מקום ראשון. בואו נתחיל, אתם רואים זה אופק? הנה, אופק תלחוץ. הנה, התחלתי משחק. אתם זוכרים שעשינו לכם חלק ראשון של פורטנייט וחלק שני של, כמו שאיתן אמר לכם, אנחנו צריכים לנצח ראשון בזוגות ותראו בהמשך הסרטון. איפה נוחתים? סמן, סמן, איפה, איפה? סימנת? חמודי, ראית איפה? איפה סימן? אני מבינה. צרפים לב, צרפים אני. אני צריך שוקן, יש לך שוקן? אני שם. יש לי שוקן צר. אבל שוקן? אני ראיתי שמש. נכון. אין לי נשק רחוק. אל תראה, אל תראה. אם הוא גילה אותנו על החלל. הוא נכנס לבית. רוצה לרדת? היה קצת מבאס, אבל בכל זאת נעלה לכם. תחכו קצת בסבלנות, נביא עוד פעם את הקטע ונראה לכם עוד פעם. חוזר. בדיוק. 28, לא נורא. אבל לפחות אופק הצליח להוריד אחד, זה טוב.